ומרים אותם למעלה. אלפי קילומטרים מפרידים בין ליטא ובין ארץ ישראל. אולם ליישוב העברי הייתה השפעה עצומה על תושבי הגטו. שיר העמק שבתוכניה מופיע לראשונה בסרט לחיים חדשים. פעם נוכל היגיע, אומר גל המן. סרט הסברה הציוני של קרן היסוד, אשר הופק בשנת 1935, והעלה על נס את ההתיישבות העובדת בארץ ישראל. והנה הוא כבר מושר בקונצרט החשאי. מעבר לזה שבעצם כל הצד של אמא שלי, של המשפחה, היו נספו בעצם בשואה, חוץ מסבתא שלי ועוד שני אחים. אז גם ממש כשהגעתי ונכנסתי ליד ושם, פתאום הוצפתי בזיכרונות מפרויקטים שעשיתי פה בתור נערה, וזה היה חוויות מאוד עוצמתיות של חיבור כזה אישי ודרך העולם שלי, שהכי מוכר לי, לסיפורים ההם. ופתאום כשנכנסתי לפה היום, כזה חזרו בי הרבה תחושות של הרבה התרגשות וזיכרון כזה חזק של חיבור. ים הדגן מתנוער. אני בא מבית של צברים ציונים של תנועת העבודה, שהשירים שגדלנו בבית זה השירים האלה, השירים הציונים, שיר העמק וההמנונים והשירי העם הרוסים, וזאת התרבות שממנה אני מגיע. אני תמיד פירשתי את השירים האלה בתור השירים החדשים, השירים שמציינים את האנשים החדשים, האנשים שהתחילו כאן חיים חדשים, וזה משהו מאוד אופטימי, וזה משהו מאוד של בוקר חדש וירוק ושל הגשמה וחזון. אף פעם לא דמיינתי שיש אנשים שנשארים מאחור מתחת לאדמה ולא יראו כאילו את העולם החדש, שהם שרים את אותם השירים, שאלה השירים והמוזיקה שהם מנגנים. לא ידעתי שיש דבר כזה, זה הגילוי הגדול בשבילי בפרויקט הזה, כאילו, וזה מדהים לדעתי. בין תצלומיו של קדושין נמצא תצלום של ילד המנגן בכינור, שלפניו מנצח התזמור.